מקנה הסוף, קראת לו עפיפון.
באבן המבטח האפורה זנה לו בית על מהנחל תחנה הקים זרת לדות שלח אונו על פני הים באוניות סוחר אך יש אשר יניע כלי מלאכתו ויבוא איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה בערבות הבוכיות איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה בערבות הבוכיות למרגלות ההר נולד ליד הנחל עידות צור נפש על ההר עובד חיים ובנופלו בבוקר אחד על אדמתו יקלו לו אחוזת עולם ליד עמות המים השקטות איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש הרות אשר היה כערבות הבוכיון וכמו מבצר עתיק היה בסוף הדרך איפה ישנו אין אנשים כמו האיש ההוא אשר היה הערבות הבוכיות איפה ישנו אין אנשים כמו האיש ההוא אשר היה Thank you.